אנחנו עכשיו נדבר פה בחדר הזה, חדר 23, ממנו בעצם היה חדר שהרבה זמן היו פה הרבה אסירי הגנה ופלמ"ח, הרבה מקבוצות ההתיישבות, אנשי ביריה שנתפסו ישבו כאן, אנשי גבעת ברנר, אסירים אחרים, אסירי חולדה ישבו כאן, ולאחר סיום מלחמת העולם השנייה הרבה מהם שוחררו בחנינה שקיבלו מהמלך, והחדר הזה הפך לחדר של אסירי אצ"ל ולח"י, והצליחו לברוח מפה 12 אסירי אצ"ל ולח"י ב-20 בפברואר 48 מפתח המנהרה כאן בקצה החדר, ושניים מהבורחים נהרגו אחר כך בקרבות במלחמת העצמאות. אחד מהם מהאצ"ל, אחד היה איש לח"י, אחד מהאצ"ל היה אליהו טמלר, או בקיצור השם שלו בכינוי היה גונדר יהושע, והוא הגיע מרומניה לארץ בשנת 1939 בעליית אף על פי כן, העלייה הבלתי לגלית של האצ"ל. הוא הצטרף מיד לאצ"ל, השתתף במספר פעולות ונתפס בשנת 1946 בפעולת האצ"ל של חולות בת ים. נתפסו שם, פוצצו את תחנת הרכבת, אבל עד שהם חזרו הם נתפסו ליד בת ים. ניסו לפוצץ את תחנת הרכבת, את פסי הרכבת, לא את תחנת הרכבת, את פסי הרכבת ליד אשדוד, וחזרו ונתפסה קבוצה מאוד של 31 אנשי אצ"ל, והוא הגיע לכלא. בהתחלה גם הוא היה בכלא עכו, אחר כך הוא עבר לכאן וניסה לברוח מפה, ניסה להתחפש לשוטר. היו הרבה מאוד ניסיונות בריחה, הרבה מהם לא הצליחו, חלקם הצליחו, אז הוא בניסיון הראשון במדי שוטר לא הצליח לברוח. לאחר מכן הוא ברח פה במנהרה שחפרו ביחד עם עוד 3 אנשי אצ"ל אחרים ו8 אנשי לח"י, וחזר כמובן כמו שאר הבורחים לחזית, כי האסירים רוצים לברוח לחזית, לא חוזרים למשפחה אלא חוזרים להילחם, והוא נהרג אחר כך בקרבות ביפו. הוא נהרג בכ"א בניסן 30 באפריל 1948 בתש"ח. האסיר השני שגם הוא נהרג במלחמת העצמאות היה פרחי בן כהן. הוא נולד ב-1925, הצטרף ללח"י, הוא השתתף בפעולה הגדולה של הלח"י בזמן תנועת המרי העברי, בפיצוץ בתי המלאכה של הרכבת בחיפה, פעולה מאוד מאוד גדולה של הלח"י, שהייתה יום אחרי ליל הגשרים, באמת פגיעה מאוד מאוד קשה בבריטים. נכנסו לשם לבתי המלאכה של הרכבת, אזור מאוד גדול, פגעו שם בתחנה, אבל כשהם נסוגו, הבריטים גילו אותם, ירו ברבים מהם, הרבה מאוד נהרגו, הייתה אבדה מאוד מאוד גדולה לאנשי לח"י, וחלקם נתפסו וקיבלו עונש מוות. הגברים שנתפסו, 13 הגברים שנתפסו קיבלו עונש מוות, שאחר כך חומר למאסר עולם. 4 אנשים שנתפסו קיבלו מלכתחילה עונש מאסר עולם, והם יושבים, הגברים יושבים בעכו, הבנות מועברות לבית לחם, וב-47, בסוף שנת 1947, בעקבות פרוץ מלחמת העצמאות, מעבירים בעצם את כל האסירים היהודים לכאן, ואז גם אסירי פעולת בתי המלאכה מגיעים לכאן, וגם הם מנסים לברוח מפה, וגם בן בורח מכאן, והוא אחר כך גם חוזר במלחמת העצמאות ונהרג בקרב באודי אל-חפיר בסוף שנת 48 בנגב. אז זה מה שיש לנו פה מבחינת אנשים שברחו אל החזית ונהרגו, והיו גם כמובן עוד, היו כ-29 לוחמים נלחמו, נאסרו ונהרגו אחר כך בקרבות מלחמת העצמאות. דבר נוסף שרציתי, נושא אחר שדיברנו מקודם, על ההתיישבות, על אנשים שהגיעו ליישובים גדולים מקיבוצים, זה היו כמה קבוצות גדולות. הייתה קבוצה של אנשי פלמ"ח שנתפסו ליד בית הערבה,
מחזיקים בנשק, והגיעו לכאן לכלא, וחלק מעבודות היד שהאסירים יצרו בזמן שהותם בבית הכלא, הם גם חרטו על הרצפה. פשוט עשו, איך אומרת לילדים, עשו סוג של גרפיטי בזמן ישיבתם בחדרים, ויש לנו פה כמה וכמה חריטות. יש פה שתי חריטות של אסירים מבית הערבה שנתפסו, אברהם שטשבסקי, שחרט כאן את שמו, ודניאל קץ, פה לידך פלג, אבא של יוני שדיבר מקודם, חרט גם פה כאן את שמו. אז אפשר להסתכל קצת ואנחנו נמשיך לחדר הבא. וכמובן, מי שאלות... אחד המעגלים שאנחנו מדברים עליו היום זה על מנהיגות. היו הרבה אסירים שהיו מנהיגים בחוץ וגם מנהיגים בכלא, היו כאלה שהיו מנהיגים בכלא ובחוץ. התכונה הזו לא התבטאה אצלה, אבל אחד האנשים שהיה פה הוא אבא אחימאיר. אבא אחימאיר מראשי ברית הבריונים, היה כאן בתוך הכלא, והוא כתב את הספר הזה, את רפורטאז'ה של בחור ישיבה. רפורטאז'ה, כן. של בחור ישיבה, ובחור ישיבה, לא איזושהי ישיבה של לומדי תורה, אלא ישיבה בכלא. וכך הוא כתב בספרו, אדם שלא טעם ישיבה בכלא, אינו יודע להעריך כהלכה את החופש. הוא ישב פה ממש בחדר הזה וחרט כאן גם את שמו על עדן החלון. אבא אחימאיר היה מראשי התנועה הרוויזיוניסטית, הוא היה אחד המנהיגים, והוא הקים בשנת 1930 את ברית הבריונים. הייתה הגוף הראשון בעצם שפעל נגד הבריטים, הם כינו את הבריטי בשם הכובש הזר, ממש נלחמו נגדם למען יציאתם ועזיבתם את הארץ והקמת המדינה. ובעקבות פרשת רצח חיים ארלוזורוב, ארלוזורוב היה ראש המחלקה המדינית בסוכנות, והוא נרצח בשנת 1933, ואז נעצרים הרבה אנשים, גם חברי ברית הבריונים, שיצאו נגד שיתוף הפעולה שלו. היה איזשהו קשר עם הנאצים באותם ימים, והם יצאו נגד זה, והם נעצרו. אבא אחימאיר זוכה מיד, אבל תוך כדי המשפט, תוך כדי זה שהוא יושב בכלא, הוא נעצר על התארגנות החברות בארגון בלתי חוקי, והוא נידון ל-21 חודשי מאסר, סליחה, לא שנים חודשים. הוא יושב בסך הכל בכלא בסוף 18 חודשים, ומגיעים איתו לכלא גם עוד שני חברי ברית הבריונים, חיים דבירי ויעקב אורנשטיין. והם מגיעים לבית הכלא, וצריכים כאסירים ללבוש את מדי הכלא, והם אומרים לא, אנחנו אסירים פוליטיים, אנחנו לא מוכנים ללבוש את המדים של הכלא, אנחנו לא אסירים פליליים, תתייחסו אלינו כאל אסירים פוליטיים, ומנהל הכלא לא מסכים ושולח אותם למחסן הבגדים שעברנו לידו, וגם שם, ואבא אחימאיר שנמצא פה בחדר שם לב להתרחשות ומבקש מהם ואפילו פוקד עליהם ללבוש את מדי הכלא כדי לא ליצור מהומה יותר גדולה, והם נענים לו ובסוף כן לובשים את מדי הכלא, וכך אפשר לראות את התכונה הזאת של אבא אחימאיר גם כמנהיג כאן בתוך הכלא. ולפני כשנה הילדים של אבא אחימאיר הוציאו את היומן שלו, את כל היומן שהוא כתב, הם הוציאו את זה בספר גדול ויפה, איילה בין החומות. אז אפשר להסתכל לראות החריטה מאוד יפה ומיוחדת שלו. כאן יש פה גם הרבה מאוד חריטות אחרות. החריטה של אבא אחימאיר פה, עם המנורה. אז בבקשה. אז מי שרוצה לראות, ומי שתוהה למה יש פה הרבה מאוד קורסים במשחק של ילדים שמדביקים פה כאילו מדבקות, ואז הם נתפסים והולכים לרב אריה לוין, שיעזור להם. החריטה של אבא אחימאיר למעלה. לשחזר. יש לנו
פה עבודות אסירים שיצרו האסירים לבני המשפחה. למה סוגם כזה? אז יש פה עבודות שהאסירים עשו לבני המשפחה שלהם, ויש פה גם עבודות של אחת האסירות, אסירת האצ"ל צילה עמידרור, שבני משפחה פה, נמצאים פה איתנו, בני משפחת צילה עמידרור, שגם כתבה את הספר, שזה אני קוראת לו התנ"ך של בית לחם. כאילו, רוצה לדעת מה היה בכלא בבית לחם, אז תסתכל אצל צילה ותראה מה צילה כותבת, והיא עושה פה... צילה מי היא מה? היא בעצמה הייתה... היא הייתה אסירה בכלא בבית לחם, כן. היא נתפסה כשהיה אצלה בבית חומרים של אנשי מחתרת, היא הייתה בעצורה במעצר מנהלי, והבן הקטן שלה, בנימין, גדל באיזשהו מוסד לילדי הצבא הבריטי, והוא היה מגיע מדי פעם לבקר אותה. ואת הספר שהיא כותבת, היא מקדישה אותו לאמי מלכה הלר זלצר, אשר נשאה סבל באומץ, בהדר ובהבנה, ובתודה ויקר לבני הבכור בנימין, שקופחה חדוות ילדותו, עת סגרו עליי הכלא ומעצר באהבת אם. כך היא כותבת... כמה זמן הייתה בכלא? 4 שנים. כמה? 4 שנים היה. 4 שנים? כן. כן. והאבא, אריה, היה בצבא הבריטי, נכון? בשבי הגרמני, כי הוא נפל בצבא הבריטי, ואחר כך... למעלה מ4 שנים. ואחר כך הוא היה בכלא, חזר? לא. חזר בכלא בעכו. לא. אבא לא היה בכלא. לא. אבא הסתפק בלמעלה מ4 שנים כחייל בריטי בשבי הגרמני. בבקשה, נפל ביוון עם חיל החפרים. עם חיל החפרים. אני רוצה גם להגיד. לא, אני רציתי לשאול איפה היה אסיר, ביוון, כן? לא. הגרמנים שהם כבשו את יוון באו מצד דרום, מהפלופונס, והם היו באזור קלמטה, ושם הם נלכדו, והם הובאו בדרך לא פשוטה, ישבו בערך 100 קילומטר ממינכן, על אדמת גרמניה. אז יש לנו פה כל מיני עבודות שהם עשו. והבן גדל באיזשהו מוסד בפנימייה לילדי הצבא הבריטי. לילדי חיילי הצבא הבריטי. הבן, זה כאילו אח שלך? אח שלנו, כן. ואיזה יליד הוא? איזה שנה? הוא יליד 38. סליחה, 37. 37, אז הוא אפילו לא בן 10. ב-48, הוא כבר היה בן 11. בתקופה הזאת הוא היה פחות מגיל 10. הוא זוכר שאחר כך, כשהיא השתחררה מהכלא, ואחר כך היא הייתה במעצר בית, והיא צריכה לחתום כל ערב במשטרה, אז הוא הלך איתה למשטרה וצוותו אותו את הלחי בתור ילד קטן. השוטרים הבריטים היו נכבדים עליו, אבל זה מה שהוא זוכר. כן, זה הזיכרון שלו. כן, כילד. ילד קטן. אז באותה תקופה של גאולה אבן. גאולה כהן. גאולה. כן. גאולה כהן, סליחה. ישבו ביחד, אבל זה סיפור אחר לגמרי. יש לנו פה עוד עבודות, עבודה של ליצה נורא חמודה, מאחורייך פה, שעשה אליעזר בן עמי, איש לח"י, שעשה לאחיין שלו, ליצן חמוד, ופה כרטיס שנה טובה, 2 בני זוג, שניהם בכלא, צבי ובלה חרמוני, חצי שנה לאחר נישואיהם הם נעצרים, בלה מובלת לכלא בבית לחם, צבי לבית המעצר בלטרון, ולראש השנה הוא מאחל לה שנת שחרור. אז עכשיו אנחנו בעצם הולכים לדבר על העורף והמאסר להתמודדות המשפחות והיישוב. נשמח, אתם רובכם
מחלקה של אסירים, אסירות. אז מישהו רוצה להגיד משהו, להציג רק מי הייתה האמא, אבא שלו? שלום לכולם, שמי ניצן, דרכי צביקה. אנחנו הילדים של לאה כהן ובורן, שהייתה לוחמת מפקדת בלח"י. יש כאלו שהכירו אותה יותר, שגם הייתה אשתו של דובה בלונדיני. היא נעצרה באיזושהי תלתה כרוזים בתל אביב, ומכיוון שהבית היה חם, הבית של ההורים שלה, אז היא בערך שבוע ימים עם גרו אז בלוונטין, היא סובבה את השוטרים הבריטים בכל מיני כתובות, כי היא הניחה ששבוע ימים ההורים שלו הבינו שהתכשיט איננו, אז כנראה קרה משהו, ושאימא שלה, הסבתא שלה, תנקה את הבית. אחרי שבוע היא בסוף נתנה להם את הכתובת האמיתית, ואז היא סיפרה שהקצין הבריטי שם אמר לה, על מי את חושבת שאת עובדת? ברור שעכשיו את אומרת, כי כבר הבית נקי, ושלח אותה למשהו כמו שנה וחצי מעצר מינהלתי בשכם. אני אציין גם שאיציק פס כתב ספר שהתבסס על המכתבים. אמא פשוט, מצאנו הרבה מאוד מכתבים שלה, היא לא היחידה שכתבה מכתבים, אבל הוא הוציא על זה ספר שבאמת כמה שנתיים עברו? שנה וחצי. היה כנראה בשקה הספר הזה. לא, אמא כתבה מכתבים למשפחה, וחלקם היו מאנשי לח"י, חלקם, זאת אומרת לכל אנשי לח"י, ובעיקר היא כתבה עם ההורים שלה. סיפור מעניין היה שאימא שלה הגיעה, פעם הייתה מגיעה מתל אביב לבקר, שני סיפורים בעצם נחמדים. אז פעם אחת היו מגיעים עם סירים, הוולט כנראה לא עבד כל כך טוב, נסחבה עם סירים מתל אביב, ואימא מספרת שהיא ראתה שסבתא לא נתן לה את כל הסירים, ואז הסתבר שהוא את אבא שלה סוג של להפעיל לחץ. זה היה סיפור אחד. סיפור אחר, להפעיל לחץ, אז עצרו גם את אבא שלה. סיפור אחר בשעה שהיה, היא נעצרה שהייתה בת 16 וקצת, ויום אחד אבא שלה בא לביקור, וכמו בסרטים, שולחן ארוך כזה, היא בצד אחד, לא בצד השני, חס וחלילה שלא יעבירו דברים. ואז כזה היא אומרת שאבא שלה מוציא סיגריות, וכזה ככה מחליק את זה לאורך השולחן, והייתה בשוק. מה פתאום, הוא נותן לה לעשן, בכל זאת כיבוד הורים, זה לא היה משהו סטנדרטי. אז הוא אומר לה, תעשי לי טובה, את בכלא, נו באמת, כי את ספרי לי שאת לא מעשנת, אבל זה לא הפאנץ', משהו שאחרי שהיא השתחררה, והיא אומרת שאחותה, היא הייתה השלישית, היו 4 אחים, היא הייתה השלישית, ואיזה ערב אחד מעשנים, כאילו, אבא הדליק סיגריות, והיא לידו, כי הוא כבר נשאר לה, והיא אומרת שאחותה הגדולה, שרה הראל, ולימים הראל, מאוד קנאה בה, שהיה לה מותר לעשן ליד ההורים. בכל זאת, כיבוד הורים, אז שני הסיפורים שהיו על אמא, אחרי זה היא השתחררה, נכנסה יותר לעומק לפעילות במחתרת, לימים היא גם התחתנה עם דוב פאנק, דוב הבלונדיני, שהוא היה בעצם יעקב, הכינוי שלו היה דוב הבלונדיני, וברוח ימים אלו שמדברים על נשים לוחמות, אחרי שהבינו של 7 באוקטובר שיש נשים לוחמות ומפקדות בצה"ל, אני אציין רק שמתנת החתונה שלהם ממפקדת הלח"י, לא תאמינו, מתנת החתונה שלהם מפקדת פעולה. לפקדת פעולה? לפקדת פעולה. עכשיו, היא מאוד רצתה לפקד על פעולות, כי היא חשבה שהיא יכולה, ודוב לא הסכים. כל מיני סיבות, אני חושבת שזה היה נקודתית, רק כי היא הייתה אהובתו, ואז היא עקפה אותו. היא הלכה לעמנואל רגבי, שהיה הבעל של גאולה, והוא כן נתן לה להשתתף בפעולה, ואז אומרים שדוב התרכך, היא רק סיפרה שלפני הפעולה שהיא קיבלה כמתנת חתונה,
אז דוב, שדרך אגב הוא גם, עשה קורס במ"מים בג'וארה, אמא דרך אגב עשתה קורס מ"כים, מה שנקרא בזמנו עם חנה סנש, גילינו את זה. אז רציתי רק לציין שהוא לקח אותה לסיור מקדים, והייתה צריכה ממש להראות לו שהיא מכירה את דרכי הנסיגה. במובן הזה דיברו אחר כך, דוב לימים היה מ"פ של אחת הפלוגות בגדוד 89, בחטיבה 8 של הזקן, אז באמת דיברו על היכולות הצבאיות והפיקודיות שלו, ואני חושבת שמהסיפור של אמא, על איך שהוא הייתה צריכה לעשות איתו סיור מכין ולהראות לו דרכי נסיגה, ובאמת היה שם ראש צבאי. אני רוצה לספר סיפור. קצר. אני רוצה גם לספר את הסיפור שלי. קצר. הסיפור שלי הוא לא סיפור גבורה. מהמשפחה היה במעצר? אין לי מה לספר סיפורים כל כך מדויקים בעלי תיעוד וכו'. אבל אני אספר לכם סיפור אישי, איך התגלגלתי לנושא הזה. אמא שלי נפטרה ב-2012. בין הדברים שקיבלתי קלסר כחול. אני ידעתי שהיא הייתה בלחם, וידעתי שבביתה התאכסנו אנשים במעבר, לא הכירו אותם, לא ידעה, לא מקום מסתור, מעבר לזה שום דבר. אני הייתי בטוחה שהתיק הזה שקיבלתי בירושה ממנה, הוא תיק שמספר עליה, כי היה כתוב משרד הביטחון. בימים לפני 4 שנים, אני החלטתי שאני עושה על אמא שלי אלבום דיגיטלי, ולא הבנתי למה יש לה כל כך הרבה תמונות שחור לבן לפני נישואיה עם אבי. הרמה של תמונות, יש לי חברות שבקושי יש להן תמונה אחת מהתקופה. אני מדברת על שנת 39 כשהיא עלתה לארץ, היא הייתה בראשון בספטמבר, איך שפרצה מלחמת העולם השנייה. ואני מסתכלת בתמונות האלה, ואני מתחילה לעשות לה את האלבום, ותוך כדי זה אני נזכרת בתיק הזה, ואני פותחת את התיק הזה, ואני רואה סיפור אחר לגמרי ממה שחשבתי. סיפור על בן אדם שנקרא צבי ציטרינוביץ', שהוא לוחם אצ"ל שעבר ללח"י. הוא היה מהרוויזיוניסטים, מסתבר, בפולין, עבר לרומניה. הוא נעצר? עבר לרומניה, הכיר את אמא שלי, הבריחו אותו, אני כבר גומרת, הבריחו אותו, עלה לארץ, אמא שלי הצטרפה אליו בגיל מאוד צעיר, והם נישאו. לימים הוא ניהל את סניף בית"ר בראשון לציון, אימן שמה את הנוער, וסופו של הסיפור זה שהיה חסר נשק, והוא היה בין תוקפי משטרת נס ציונה, בית דגן, כדי להוציא נשק, כדי שיהיה להם נשק. והוא נתפס, הוא לא נתפס, אבל הבריטים כבר איתרו את שמו והתחילו לחפש אותו. מצאו אותו בביתה של אמי. היה להם 2 בתים, אחד בראשון שלו ולאמא שלי בתל אביב. הבריטים הגיעו לבית בתל אביב. הוא הסגיר את עצמו כדי שאמא שלי לא תעמוד לדין. ואז הוא נתפס והיה בכלא. הוא היה במזרע, הוא היה בירושלים פה, הוא היה בלטרון ובעכו. 4 שנים הם היו נשואים. אמא שלי נסעה אליו יום עד שיום אחד הוא חלה במחלת כליות. הבריטים החליטו שהם לא מטפלים בו, ותוך שנה הוא נפטר. ואת כל זה אני מגלה מהתמונות, כשהתחלתי לאתר את האנשים שהופיעו שם בתמונות, ולא תאמינו, לפני שנה בערך אני מסתכלת שוב בתמונות, ובין התמונות שצבי מופיע אמא שלי עם כל החברים מהלח"י, מופיע גם אבא שלי. זהו, אז את כל הסיפור הזה אני מגלה לפני 4 שנים. וזה הסיפור. תודה. כן, אני רוצה לדבר על האחיין של אמא שלי, משה בר גיורא, לוחם לח"י. נולד בשנת 1920 בעיר לבונוב, שעכשיו זה שייך לאוקראינה, ולמד בבית הספר גימנסיה
בגימנסיה תרבות בעיר מגוריו, והיה פעיל בתנועת הנוער בית"ר. בשנת 1939 יצא לארץ ישראל בעלייה בלתי לגלית, הוא הפליג באונייה ג'אפו, אונייה קטנה שטבעה בדרך, ואז הם עלו לאונייה אחרת, וממש הם קפצו לים, ואת כל הדרך לארץ בים הוא עשה בשחייה, והתעלף בגלל מרוב עייפות ורעב, אבל אז הצליחו להציל אותו. בארץ הצטרף תחילה לפלוגת הגיוס של בית"ר בנתניה, ואחר כך בצפת ובירושלים, בה עבד כחשמלאי במחנה צבאי בריטי. לאחר קום לוחמי חירות ישראל לח"י, הצטרף למחתרת החדשה. בימים עבד במקצועו ובלילות היה פעיל בארגון הלח"י, בעיקר בהכנת אמצעי לחימה. באחד הלילות, בדרכו למחסן נשק, נתפס על ידי המשטרה הבריטית והוא הובא לחקירה במרכז המולשת בירושלים. הוא נחקר תוך עינויים קשים כדי שיגלה את שמות חבריו, ואחר כך נידון ל7 שנות מאסר ונכלא בבית הסוהר כאן בירושלים. משה הסתגל עד מהרה לתנאי הכלא, השלים בו את לימודיו והרחיב את השכלתו. כבעל מקצוע היה מתקן מכשירים חשמליים שהתקלקלו בכלא ומטפל בתאורה, ואולם עיקר שאיפותיו ומעייניו היו נתונים לבריחה מבית הסוהר כדי להצטרף אל חבריו הלוחמים. ב-23/12/43 תכנן יחד עם חברו יעקב אליאב. כן. ויחד עם יעקב אליאב הם ברחו, היה מבנה שעכשיו הוא נהרס עקב הבנייה של בצלאל, היה בו מבנה של מנהל הכלא, בית של מנהל הכלא. כן, כן, בדיוק. והוא טיפל הכינו עץ אשוח למנהל הכלא. בדיוק, את כל התאורה, הוא היה ממנו. והיו להם שומרים ערבים, והם אמרו לשומרים הערבים, תחזיקו חזק את החוטים. כן, תחזיקו בכמה דקות וזה, ובינתיים השומרים מחזיקים את החוטים, כי אם לא יהיה בסדר, החשמל ייפול והמנהל יכעס, והם שעטו וברחו להם לרחוב בירושלים, וזו בריחת חג המולד. בדיוק. תוך כדי ההתקנה הצליחו השניים בתחבולות, נועזת מה שציברנו עכשיו, לפעול בפעילות המחתרתית במקומות שונים בארץ. בליל כ"ה בחשוון, 1/11/45, יצא בראש חוליה לפעולת פיצוץ בתי הזיקוק בחיפה. אחד המתקנים הכלכליים החשובים ביותר של בריטניה בארץ ישראל. ההכנות לפעולה נמשכו שבועות אחדים, אבל בשעת הרכבתם של מנגנוני החבלה אירעה תקלה באחד ממזוודות הנפץ וגרמה התפוצצות בטרם עת שקטלה את משה במקום ופצעה אחד מחבריו. הוא הובא למנוחות בבית העלמין בחיפה, אמו איתה, אביו מאמצו זאב ואחותו זוסיה שרדו בחיים. הם בינתיים ברחו לרוסיה, הם היו כמעט היחידים מהמשפחה הענפה של אמי זיכרונה לברכה, כשאר עוד היו כמה אחים ואחיות בכל הילדים שלהם, 26 במספר, נספו על ידי הנאצים. הוא נחשב להרוג הראשון של תנועת המרד. נכון, כן. הוא הובא למנוחות בבית העלמין בחיפה, אמו מתאביב מאמצת וזה, שרדו בחיים לאחר זוועות המלחמה, הם הצליחו לברוח ברוסיה, אבל גם כן הבן שלהם שהיה בגיל 10, אז הוא כבר נשלח ממש לעבודת פרך. תקוותם הייתה כי כאשר יגיעו ארצה, התאחדו עם משה יקירם, אך כל שמצאו היה קבר. פרקי חייו וגבורתו כתובים בספר חיילים אלמונים, ובספר בימים אדומים, ובספר לוחמי חירות ישראל. תודה רבה. תודה. בשמחה. תודה. אז אנחנו נתחיל ונמשיך תוך כדי עם סיפורי המשפחות והאנשים. בוא נראה שעובד פה. צילם מדרור, מה שאמרתי, התנ"ך של בית לחם.
וכך היא בעצם איתה חבורה באצ"ל, והיא כותבת בזיכרונות שלה על הכניסה שלה לכלא. מיד את נזכרת בידי סוהרת שנייה, החופטת שרווליה וניגשת למלאכת הקודש. מרגע זה ואילך פוסקת את מהיות בת חווה ומאבדת כל זכויות אנוש. הסוהרת פועלת מעלייך את כל חפצייך, שעון, ואת כל חפצייך, ובגופך רגע של בחילה ותיאור תוקף אותך לנוכח השפלה זו. ככה צילה מתארת לנו את הכניסה לכלא. בצד שמאלי במטמע. זהו, יש לנו פה. שומעים מספיק סוף? 99 או 100. ואימא שלי הסבא שגרה בבני ובנימין הבן על הנעורים שגזרתי ממנו. הקדשתי בשניהם את הספר. הספר הזה. וזה קטע מתוך, וגם הקטעים האחרים שנראה, הסרטונים האחרים, מתוך צילומיו של פלג לוי, פלג איש והאגדה, אני אומרת, עמותת תולדות ישראל שמתעדת למעשה את האנשים היקרים הללו. רק ניתן קרדיט, המראיין פה זה עופר רגב. פה זה עופר רגב? אני הצלם. אתה הצלם. זה ביוטיוב. יוטיוב הכל? רק צריך כן, יוטיוב הכל נמצא נגיש ונגיש מאוד מאוד ונוח. יש את מלכה הפנר. מלכה הפנר הייתה אחת מלוחמות גם, מלוחמות הלח"י, היא נתפסה בפעולת בתי המלאכה, וכמו שאמרתי, האסירות שם, ארבעת הבנות שנתפסו, נידונו למאסר עולם. בעצם הגברים על אותה פעולה נידונו לעונש מוות, הנשים למאסר עולם, ומלכה כותבת את הספרון הקטן והמקסים הזה על פעולותיה בלח"י, וככה היא מתארת גם את הכניסה. הלבישו אותנו מין שק חסר צורה בצבע אפור, ובו חורים לראש ולידיים. הבד הגס והעבה הפך את החידמיות שבבנות ליצור חסר צורה. טרחנו רבות כדי לזכות לפחות שאת הבגדים התחתוניים האישיים שלנו נלבש. השתדלנו לגייס את הבגד האפור בצורה מיוחדת ולחבץ כפלים, לארגן חגורה, סיכה ומטפחת צבעונית. ככה מנסות לשמור על איזושהי ייחודיות, על תדמית נשית בתוך הכלא, שהיא חשובה בעצם גם להם. אומרים, רגע, בכלא, את לא צריכה להרשים אף אחד, אין לך פה אנשים, אבל התדמית האישית חשובה גם לנשים עצמן. יהודית רבדל הייתה גם לוחמת בלח"י, גם היא נתפסה בפעולת בתי המלאכה, וכך היא מתארת את... הגענו לבית לחם. הטנק זינק ונעצר ליד שער ברזל ענק. כמה מהשוטרים ירדו, צלצלו בפעמון, והנה השער הענקי נפתח. הורדנו מהטנק בצעקות, מובלות מול השער, כאשר עשרות שוטרים מקיפים אותנו. עברנו גן מטופח עלינו בכמה מדרגות, הוכנסנו לאיזה משרד, אישה גבוהה לבושה בלבן, שביס לבן מעטר את ראשה, פניה ארוכות, שיניים בולטות וגדולות, פונה אלינו באנגלית ואומרת דבר מה. ליד השולחן ישב בריטי וצבח עלינו. לא הבנתי כלום. לא ידעתי היכן אנחנו ומה רוצים מאיתנו. השוטרת הראתה לנו מדרגות צרות וגבוהות והורתה לנו לעלות. היינו שושות ועייפות. בקושי גררנו את הרגליים. היינו בתוך בניין יפה, עם מסדרונות ארוכים, רצפה מבריקה, אך בחלונות היו סורגים. וגם למדרגות היה שער נעול. האם זה השער בית הסוהר? בניין כל כך יפה? כך היא מתארת גם את הכניסה. כלא. מלך חרמוני, בנה נולדה ב-1919, הייתה גם היא חברה באצ"ל, וכמו שראינו מקודם, בחדר 17, חדר העבודות יד, הם נישאים, ולאחר מספר חודשים, ממש מועט, בעלה נעצר, ולאחר מכן גם הוא מובל ללטרון, ולאחר מכן עולה לאפריקה, והיא נמצאת
לחם, ולאחר מכן משתחררת למעצר בית, והם מתכתבים, יש ביניהם התכתבויות מאוד מאוד יפות, ואחד הדברים הנורא יפים, מי שמכיר אולי זוכר, זה הפרחים. הם ייבשו פרחים, ופשוט שלחו פרחים מיובשים, תפרו אותם בעדינות לנייר, והתכתבו ביניהם, וככה היא כותבת לו. מאוד שמחתי לקבל את מכתבך, אבל יחד עם זה תקף אותי איזה כאב משונה. נשארה לי איזו ריקנות אחר כך. איני יודעת למה. יכול להיות שבזמן שאני ממלאה את 6 הדפים וכותבת לך הרבה שטויות, אני לא מכחישה את זה, כי סוף סוף, אחרי 10 חודשים, אין באמת מה לכתוב. כמה החיים משתנים בתוך הכלא, בסך הכל, בסדר היום, אותו דבר. והקשיים הם קשיים, מרחק ומרחק, והיא נישאה בסך הכל לפני מספר חודשים ממש מועט. ואחר כך היא משתחררת למעצר בית, והוא עדיין נמצא באפריקה, וככה היא מתארת לו לפני ליל הסדר, אם אנחנו עוד מעט בפסח, אז ככה היא כותבת לו. היא לא יכולה לעזוב את המקום המגורים, כי גם הייתה צריכה לבוא כל ערב לבולשת לחתום, והיא כותבת, איפה אני בסדר, אינני יודעת. אמנם קיבלתי כבר 6 הזמנות. יש לה לאן ללכת, אבל לאף מקום אין לי חשק ללכת. נדמה לי שישב בבית, זה הכי טוב. רק ללכת לבולשת, לבקש רישיון, עובר לי כל החשק. אז בהחלט, גם אחרי ששוחררו, גם מעצר בית, נעבור כל יום. דבור הראל, יש לנו בני משפחה פה של דבורות, שפכו למעגל אחר. גם לה נמצאת בכלא, והיא מתכתבת עם אח שלה, 2 אחים שלה בכלא באפריקה, אז תחשבו גם על בני המשפחה, על ההורים, שלא היו לוחמים אולי, אבל המשפחה שלהם מגדלת חלק מהילדים, או את הנכדים, הילדים נמצאים בכל מיני מקומות, והיא כותבת לאח שלה שנמצא, ליעקב שנמצא באפריקה, זאת אומרת לו חייל, הוא במסלול קבוע, קמים בבוקר, אוכלים, יש איזה טירונות ניקיון, אחר כך עוסקים במלאכות היד, כל עבודות היד שראינו, קוראים ספר ואוכלים וישנים ושוב קמים וחוזרים, משעמם עד מוות. אנחנו כותבת זאת, ויש לנו פה את ישראל הספר. תפסה ביחד עם חסיה כץ. הם היו ביחד, נתפסו ליד טול-כרם בשנת 42, נושאים נשק בסיור של הפלמ"ח, עוררו חשד של הבריטים, והם נעצרו, מיד העבירו את הנשק לאנשים, כי לא עשו פחות חיפושים על נשים, אבל בכל זאת גילו גם את הנשק אצלם. ובואו נראה את ישראלה. מקווה מאוד שיעבוד לנו. כולנו היו לומדים בבוגלמן. אנחנו היינו חופשיות, היינו, לא היה סדר יום, היינו כל הזמן בתוך הדלים, שעה ויום. ושם, וכן, כל הזמן שמענו צלצולים נעימים, כן, של הכנסיות בבית לחם. אני, יש לי זיכרונות טובים מבית הסוהר. קודם כל, למדתי שם להכיר שצריך לחשוב לבד. ובאמת, גם החברות עם הבנות האלה נתנתי הרבה. עכשיו, אתם גישרתם לעצמכם, או שהיה לכם, חילקו לכם אוכל, תערוכות? לנו היה זכות של יחס מיוחד לבשל, והם היו, בכלל הם לא היו
אסירות אלא עצירות. והם חיו בתת תנאים, זאת אומרת, בתור עצירות הגיעו לתנאים הרבה יותר טובים, והם בגלל שהם היו בבית הסוהר, אחר כך העבירו אותם לווילה ושם הם קיבלו מה שמגיע להם. אבל אני זוכרת את בית הסוהר, על שם סרקתי, למדתי לסרוק, את כתבת זיכרונות? לא כתבתי זיכרונות, ואני מאוד אהבתי את החברה של הבנות האלה. זה לפני חודש בקיבוץ יגורי בת 101. והמראיין מודי סניף. מה? המראיין מודי סניף. המראיין, מה? היא נתפסה, היא נולדה ב-21 ונתפסה ב-42. עשיתה בת 21. ב-102, 103. כן, זהו, פלג הצלם מודי סניר מראיין לפני חודש, ורצינו מאוד שהיא תבוא, אבל זה פחות הסתדר להם. וכשהיא אומרת שהיא מתארת שם הבנות להן, הכוונה לבנות העצב ולחם. העצירות. כן. כן, שנכנסו למשפט. כן, הם היו רוב העצירות, רוב הנשים בכלל, בבית לחם היו כ-200 לוחמות. רובן הגדול היו עצירות, במעצר מנהלי, שהאריכו להם כל תקופה ותקופה, כל חצי שנה, האריכו להם שוב ושוב ושוב. היו מעט אסירות שנתפסו, נשים שנתפסו ונידונו גם בבית המשפט. והבנות בהתחלה הם היו באותו מפנה, בבית חנדל בבית לחם. בשנת 44 לקחו מבנה ליד, את וילה סלם, והעבירו את העצירות למה שנקרא וילה, ושם היו להם באמת תנאים קצת יותר טובים, אבל גם ממה שאפשר לקרוא שוב בספר, שנגמרים המים באמצע המקלחת, וזה לא תנאים טובים, ואין מים בכלל שמגיעים עם הצנרת עד למעלה, והשיעמום והקושי והמרחק מהמשפחה, תנאים קשים. וישראל הייתה אימא שלנו, גם כן חס יקר. כן, זהו. הם נתפסו ביחד, ליד בית לחם. אנחנו מקיבוץ דפנה, ובעצם היה מצב כזה שהיו צריכים... כן. שמים לב שהאקוסטיקה בכלא לא מוצלחת, הכל בסדר. הרוסים שבנו את המבנה הזה לא דאגו לאקוסטיקה. אבל חסי, אתם רוצים להגיד, לספר? תגיד עוד שתי מילים. בתוך הקיבוץ בעצם היה צריך לנדב מספר חברים של הקיבוץ שיצאו לפלמ"ח, לשירות בפלמ"ח. והיו 3 שהתנדבו, אחד מהם זה הייתה חסיה, האמא שלנו, ובעצם היא התחילה פעילות, בסביבות 40, באיזה חודש ב-42, בעצם נתפסה על יד טול כרם עם רימונים, תפסו אותה עם נשק. עם רימונים אותה, את ישראל, אבל נדמה לי שהיה עוד... ויעקב, בעלה של... מי שלימים ישראל התחתן איתו, יעקב סלע. כן, והסיפורים שלה די מקבילים הסיפורים שהיא סיפרה לנו, די מקבילים לסיפורים שישראל סיפרה כאן גם אותם דברים. כן, אז אנחנו רואים שוב גם שהחוויה היא שונה. חוויה שונה בין אחד לשני הייתה, גם הזיכרונות שאתה כותב באותו היום, שאתה כותב את המכתב הם שונות ממה שתכתוב בספר 20 שנה אחר כך, וממה שתתאר בזיכרונות 70 שנה אחרי השחרור. וכך חסיה מספרת, בימי עבודתי לפני המאסר, לא פעם ניתן לנו לחשוב על חיי הכלא, קחו את זה בחשבון שהם יעשו, אבל תיארנו לעצמנו את החיים בצבעים כל כך כהים. להיות מוכן לתנאים חדשים, לחברה חדשה, ובעיקר להנהלה חדשה. ביום הראשון בחצר הסגור, מתחילים להתבונן ונעשה מסביב, והנה מבט עיניים חודר דרך הסרוגים. מנגד לאסיר נגלה נוף יפה ומבורך, ומסתרע מסביב לבית הסוהר בבית לחם. אז יש נוף מאוד יפה, אבל
יש את הסורגים שקשים ומקשים עליהם. היה גם קבוצות, שוב, אם אנחנו חוזרים לפלמ"ח וההגנה, הייתה קבוצה של אסירי, קבוצה של גדולה מחולדה שנתפסה כשהם הסתירו שם הנשק, והם באו לבקר את האסירים, נתפסו שם ראשי הקיבוץ, שחלקם היו המבוגרים של הקיבוץ והיו כבר נשואים עם ילדים, ויש לנו פה תיאור שעשו בסרט מאוחר יותר, שאחד הילדים דאז מתאר את הביקור בכלא. שוב, תעלי, כולנו היינו עומדים בבוביה למעלה, וכולם היו צועקים ביחד. ואף, זאת אומרת, האבא היה צריך להגיד לבן שלו משהו, אז ככה היו מתבשרים. אני הייתי כאילו צועקים, הייתה כאילו צועקת לאבא שלנו, ואחרים היו עומדים ילדים וצועקים. ולכן הביקור היה עובר כל כך מהר, כי היו אומרים כל דבר כמה פעמים, עד שמישהו לא בכלל שומע. אני, כמו שהיא אמרה קודם, לא הייתה לי בעיה, כי תמיד הייתי מתאפס על הגדר, והייתי רואה יותר את כולם. אבל החברים היו עומדים ככה עם הראש למעלה, והם מתחת. כל אחד היה מנסה, בכמה דקות שהיו לו, להעביר כמה דברים, או לדבר עם הגורם משפחה. צעקו, לא דיברו, ואם היו עומדים למטה, גם כולם, אני הסתכלתי לא רק על יוסק היה באמת נראה לא טוב, כי הוא היה לא מותר בריא, אבל כולם, מי שאז היה מתרגש, עניין שכולם ראו את הילדים למעלה, אז הוא לא יודעת את הרגע הזה קשה לתאר, אבל הוא חלף מהר. תכף הכניסו אותם, מה, כולם אמרו, מה, כבר נגמר הביקור? הביקורים של האסירים, הביקורים היו נעשים כאן בכלא הזה, היו ממש כאן מאחורינו, לכם פה, היה חומה, המבקרים היו עומדים למעלה, האסירים היו עומדים למטה במפלס הזה, והיו מדברים כמו שהם מתארים בצעקות. שיש לנו עכשיו, זה אחר כך תסתכלו, כשנצא יש שחזור של חומת הביקורים. עכשיו ראינו פה את האקדמיה בצלאל, אז החומה היא נהרסה. אז יש לנו ביד. אסתר רזיאל נאור, אחת ממפקדות האצ"ל, ובעצם האישה היחידה שהייתה במפקדת האצ"ל, היא גם נאסרה, שני הילדים הקטנים שלה נשארים בבית, היא משתחררת מהכלא. לקראת הלידה, רק בכלא בעצם מגלה שבכלל בהיריון. וככה מתארים את חשיבות המכתבים. הייתה אירוע משמעותי, אנחנו הולכים, אמא ושלושה ילדים לתיבת הדואר, ושם היינו משלשלים את המכתבים לאפריקה. אפרת, שהייתה אז הילדה הקטנה, זה היה אחרי השחרור, הייתה משוכנעת שאבא נמצא בתוך התיבה. אז היא שואלת את אמא מתי הוא כבר יצא מהתיבה, מתיבת הדואר, ואמא ענתה לה שגם אני רוצה לדעת. גם היא רצתה לדעת, זאת אפרת שנולדה, אפרת היא בית לחם. וגם היא הייתה במעצר, ואחר כך הייתה במעצר בית, והייתה אסירה נוספת, גם היא עם ילדים. עם ילדה אחת. עם ילדה אחת, כאן. זאת טובה סבוראי. טובה סבוראי, חברת לח"י. רוצה להגיד לנו משהו? אני אשמח. אני קשורה אליה בקשרי נישואים, אני לא איזושהי צאצאית ישירה, אבל כותבת את התזה שלי דרך היסטוריה של רגשות, דרך מכתבים שטובה בעצם שולחת משה סבוראי בעלה, שבשלב מאוחר מגיע לכאן, יושב בכלא עכו. היא יושבת בבית לחם מ-42 ל-46, ויש לה ילדה בשנתיים שגדלה אצל הסבתא, אצל אימא של טובה. מי שמפרנסים את הבית זה בעצם דוד וטוביה, האחים של טובה, שגם הם באיזשהו שלב נשלחים לאריתריאה. במכתבים שלה היא כותבת גם לאמא שלה ביידיש, אם מישהו מכירה מתרגמת או מתרגם יידיש טובים, אני אשמח. אבל במכתבים היא כותבת לאמא שלה, לדוד, לטוביה, למשה, לאחות של משה, ובעצם כל המשפחה
לטפל בילדה, מכיוון שכל מי שהיא מכירה באיזשהו שלב נעשה. התמקדות שלי באמת ברגשות לאומיים שמוקשים רגשות אימהיים ורגשות דאגה. ובאופן מאוד עוזרת, די מרגישה שנדירה מהתרומה שלי, אבל כן. אז טובה נאסרה גם היא, בעצם אני מניחה שכולכם או כולכם מכירים נאסרה כי בבית שלה נמצא יאיר שטרן, מחולל הלח"י, וחירות, אתם רואים, היא כותבת לה מכתבים לכלא, והיא כותבת לה שתהיי בריאה ועליזה ותבואי מהר הביתה, והיא כותבת חירותה. ובאחת השיחות שלי עם חירות, היא שינתה את שמה באיזשהו שלב לחירות. ושאלתי כאילו מתי זה עבר מחירותה לחירות, אולי היא, אז היא אמרה שיאיר מפקד הלח"י, אמר להורים שלה ולמשה, טובה ולמשה, אמרה לה, חירות היא בעצם חירות אחת, חירות בעברית היא מלשון נקבה, ולא צריך להוסיף לה את ההי, ובעצם יאיר עוד שינה לה את השם מחירותה לחירות, ויש לנו פה את טובה שמתארת גם היא את השהייה שלה ואת הביקורים. אנחנו בכלא, מתי פעם ראשונה את רואה את אמא שלך עם ביתך? אחרי כמה זמן? את ביתי לא מהר, אבל את אמא שלי אני חושבת שאני רואה אולי אחרי חודש. אני באמת, אז הייתי מאוד מטושטשת, לא רציתי לקרוא, לא רציתי לדבר, לא רציתי לספר, עברו המון שנים לא סיפרתי את זה. המון שנים לא הייתי מוכנה לדבר על זה בכלל. ואת הילדה אני רואה בפעם הראשונה בדרך מאוד מאוד מדכא. אנחנו היינו בבית הסוהר, והיה חלק תחתון, פרוזדור ארוך. אז הביקורים של האסירים השפוטים היו במקום הזה, וגם אנחנו קיבלנו בהתחלה כך. אז למשל, ירדנו לפרוזדור, פרוזדור ארוך מאוד, נקי מאוד, וניגשנו על יד סורגים, שבינינו היה שולחן, ומהשולחן של מטר ומשהו סורגים, ושם בצד השני גם כמעט. אז היה ערפל כזה, ואני זוכרת שהילדה שלי הייתה אומללה, ואני זוכרת שהיא לא דיברה, ושגם היא ממש היה קשה לדבר. צריך היה גם להתרגל לדברים מסוימים. בת כמה היא הייתה? חירות בת 2.5. אני נאסרתי בפברואר, והיא באוגוסט הייתה בת 3. זאת אומרת, ידעה 2.5. איך היא הגיבה בפגישה? היא הייתה ביישנית, והיא הייתה רחוקה ממני. עם הזמן, לחמנו, אז קיבלנו ביקורים הרבה יותר נחמדים, הרבה יותר טובים. אבל אלה ביקורים היו מאוד חשובים. אלא מה? גם לא היו ביקורים, אז היה דבר אחר, שלבד עשינו לעצמנו. אנחנו, הייתה לנו זכות 3 שעות לטייל על הגג, לנו את הגג. וזה מפני שהיינו עצורות, וכיוון שישבנו בבית סוהר בתנאים לא נכונים, אז נתנו לנו דברים מסוימים. ובעלת מנהלת, אשתו של המנהל הייתה גם אישה מאוד רעה, לכל אחד, מאוד רעה. אז כל מה שכמה שהגיע לנו, היא הפחידה, אין מה לדבר. ואז מה עשינו? לא היו ביקורים. כל דבר, מצוי פרעה, כבר נתנו לנו עונש, אין ביקורים חודשיים. ואפשר להשתגע בזה. אז אנשים היו באים לבית הסוהר, לבניין של בית הסוהר, עומדים מרחוק, ואנחנו היינו בבוקר שעתיים טיילנו, בין 10 ל-12, ואחרי הצהריים נדמה לי בין 3 ל-4, ושעה אחת, וראו אותנו מרחוק. לפעמים המנהלת לא הייתה, והייתה שוטרת יותר נחמדה, אף פעם לא הייתה רק שוטרת אחת, עם מספר, אין מה לדבר,
אבל היו תמיד גם נשים יותר נחמדות, אז אפשר היה לומר כמה מילים. מה נשמע? שלום, איך אתה מרגיש? כל מילה זה היה כאילו נותנים לנו את הגן עדן. הגעגועים למשפחה, הגעגועים החוצה. ולמשל, זאת אומרת, הילדה שלי, לא הילדה שלי, אף אחד אחר, כולם היו מאושרים. לצילה בא הבן של החכם, אתה יודע שהמדרור, איש הצבא הוא הבן שלה. החכם, חריף כזה, כולנו שתק, לשמוע מילה שיוצאת מהפה של הילד. אותו הדבר, חירות, אהבה. מרגש במיוחד שטובה אמרה לה. אולי גם להגיד שבאמת הייתה איזו סיסטרהוד, הייתה איזו אחוות נשים של האסירות כלפי הילדים של האסירות שהיו בפנים. היו 6 אימהות. נכון. היו 6 אימהות. צילה, ארמין שמיר, טובה סבוראי, נאור, סבוראי, נאור, אמה גררמן ועוד מישהי אסירה פלילית. אני יודעת על 6 אימהות. אסירה אחת פלילית ועוד אחת שבעלה ניקה, ניקו גרמן, היה באפריקה. כן. בקיצור, יש איזה סיסטרהוד מאוד מאוד יפה שעולה מהמכתבים, שאני מניחה שזה לא עולה רק במכתבים של טובה שאני חשופה אליהם, אולי... לא, זה מאוד חזר בתחרס. גם עוד בדיוק. היו ככה. כן, נוצרת איזו אחווה כזה עיקר. אנחנו בכלא ויש לנו את שולמית שמיר, שגם הייתה בכלא, בני הזוג שניהם בכלא, ויאיר, בנם הקטן, קטן מאוד, הוא אומר שהוא לא זוכר אפילו את אותם ימים. הוא עבר, חלק הוא עברו באמת לבני משפחה, לסבא ולסבתא, כמו אצל טובה וצילה, וחלק הוא עברו למשפחות של אוהדים, אז יאיר הוא עבר למשפחה של אוהדי לח"י, וככה פשוט שולמית סגרת. נכנסתי שליטה רעה, ואמרתי או שישחררו אותי או שיביאו את הבן אליי. אז שום דבר לא עזר לי. יום חמישי העבירו אותי לבית חולים מגרש הרוסים, בית חולים ממשלתי, עם שוטרת על ידי ששמרה עליי. ושכבתי שם 10 ימים, כבר הייתי כמעט בלי הכרה, בשביתת רעב. אז ערב יום כיפור בא הרב אריה לוין ואמר לי שהוא מרשה לי לעצור, זאת אומרת לשבור את השביתה ואפילו לאכול ביום כיפור, כי זה מה שאני רוצה, זה לא טוב ככה. אז זה היה בשבילי, אני ראיתי שאו שאני אמות שם, הם לא ישחררו ולא, אותי לא ישחררו וגם לא יביאו את הילד. וזה בשבילי הקריאה של הרב אריה לוין, זה נתן לי מוצא איך לגמור את השביתה. אמנם אמרתי לו, אתה יודע, כל כך הרבה ימים לא אכלתי, אני גם יום כיפור לא אוכל. והוא היה מאושר שהוא שמע. ובזה יום כיפור, אחרי 10 ימים שביתת רעב. ואחר כך חזרתי לבית לחם. היו בעיות עם יאיר, זאת אומרת, ההורים לא יכלו לטפל בו. ואיזו משפחה מאוד נחמדה
להגיד, הם לקחו את הילד וטיפלו בו יוצא מהכלל והרגישו יוצא מהכלל. אתה השתחרר? אם השתחררתי בראשון למאי, סך הכל כמה זמן היית שם? בערך שנה. שנה. ולא ראיתי זה הבדל. היא לא רצתה שהם ילכו. לא רצתה שהם ילכו. בשבילו זה להוציא אותו מהשגרה, וגם בשבילי מה זה נותן להיות חצי שנה. גם אסתר עזיאל נאור לא רצתה שהילדים יגיעו. תסתכל את זה עם ידיים, ובסוף כשיצאתי אז יאיר לא הכיר אותי. ולקראת נדמה לי סוף מאי חזר יצחק, ואז התחלנו להיות משפחה. מחיר אישי כבד מאוד, לא, אני לא חושבת שזה מחיר. אני בחרתי בדרך הזאת עם כל התלאות ועם כל הקושיים. אבל אתה רואה, הגענו עד היום. מקווה שגם המדינה תלך בדרך טובה. היא אומרת ב-2008. באמת חשבתי שנכון לסיים במילים האלה של הדרך הקשה שאותן נשים, אותם אנשים שישבו כאן בכלא, והמון אנחנו מדברים על עולי הגרדום, אז היו גם אנשים שלא עלו לגרדום, אבל הקריבו את מיטב שנותיהם. נכון, הקריבים לא תלו נשים. כן, ממש על אותה פעולה בבתי המלאכה, גברים קיבלו עונש מוות, והנשים קיבלו מאסר עולם, אבל גם הקריבו את מיטב שנותיהם בשביל המדינה, כמו שהמדינה תלך בדרך הנכונה. אני חושבת שאנחנו נמשיך ונקווה, ומוזמנים להמשיך בחצר.